אותי, אני לא יודעת, רק מלהסתכל על זה, אבל מתברר שאם עושים את זה שעה, זה שורף 600 קלוריות. ידעת? כן, אני עכשיו עושה חישוב כזה, אם אוכלים מרציפן אחד ענק, כן. וקופצים אחרי זה שעה, אז זהו. היה כלא היה. בדיוק. אוקיי. שווה. אבל שעה. שעה? אבל שעה, כן. מה שעה? שעה לקפוץ, בשביל שזה יהיה היה אני לא כלא בטוחה היה. ששומעים אותך. אוקיי. בשביל שנגיע למצב של היה כלא היה, תקפוץ איתנו שעה. יפה. ותראיין אחר כך. תסבירי למה זה ולא ספורט אחר, אני ואיך קופץ הגעת. מאחורייך, אורלי. נהדר. תחושה מאוד זה נעימה. פשוט נותן קופץ תחושה מאוד מאוד כיפית. כן. של חופש, רגע, נפלתי. של אפשר לעשות הכל. עכשיו הקפיצות על הטרמפולינה, תכף גידי גם יקפוץ ויוכל להגיד בעצמו, הן מאוד נעימות. אין את האימפקטים שיש על רצפה. זה קצת עושה זה לי נעים. תחילה עם הסנדוויץ' של הבוקר. לא קל. אז זה שאוכלים סנדוויץ' על הבוקר זה כבר בעיה אחרת, אבל משתדלים לא לאכול זה לא סנדוויץ' 600 קלוריות שנשרפות, זה לא לאכול כלום ואז זה רעות. לא, אני אוכלת, לא נתחרה כאן, אבל אני אוכלת, אני אוכלת מספיק. טרמפולינה זה היה פעם סוג של משחק כזה לילדים. נכון, וזה הרגשה, תבואי. אני עושה אימונים גם לנשים בנות 50 על טרמפולינה. והתחושה שלהם היא נגיד היא קרס. והתחושה שלהם היא חזרה לילדות, זה הכיף. זה כיף, זה נהדר. יש טרמפולינות ענקיות כאלה, נכון? יש טרמפולינות ענקיות שלהם, פורסים סלטות. שהם עפים באוויר ועושים... את עושה גם כאלה? לא. אוקיי. לא. נשארת על הקרקע הטרמפולית. אני נשארת באוויר, אבל על הקרקע. ופה יש לנו גם, אנחנו משלבים גם משקולות, מה שנותן לנו גם אימון אירובי, גם אימון כוח, גם עיצוב רגליים, גם עיצוב פלג גוף עליון. רווח נקי. לא רע, אורלי. אני רואה פה, כן? זה נעים? תמשיך גידי, אני איתך. תתני לילד. זהו, הבת שלך כאן, אני רואה, הבת שלי גם כן. איפה? מי? הנה, מקפצת. למעשה, אני התחלתי את הטרמפולינה בגלל, קצת קשור לבת שלי, את הטרמפולינה קניתי לבת שלי. ואני הייתי יוצאת כל יום ב6 בבוקר לריצות, ומה לעשות, מגיע חורף, גשם, מצוקה, אני חייבת לרוץ, אני לא יכולה לעשות כלום. לקחתי את הטרמפולינה והתחלתי לבנות. כל יום אתם עושות את זה? כל יום? כל יום, כל יום, שעה ביום? אני עושה את זה כמה פעמים ביום. וואלה, כל הכבוד לכם, האמת, זה סך הכל די נעים. זה כיף. זה כיף, זה לא נורא, זה די נעים. זה די נעים, אם עושים את זה 40 שניות... מקסימום. מקסימום, אני. אני עוד פחות. אוקיי. תשמעי, זה מאוד נחמד סך הכל. וזו שיטה טובה באמת, יותר כיפית אחרי 40 דקות זה עוד יותר כיף מאשר אחרי 40 שניות. לך, אולי זה כיף. לא, לכל אחד, כי אז כבר משתחררים אנדורפינים שגורמים לנו להרגיש נהדר וכיף. הבעיה היא שאי אפשר לעשות את זה כמו אופניים, את יודעת, אורלי, כי זה... מה? נגיד ששמים טלוויזיה, אני יודע משהו וזה, אבל כי ככה כל הזמן קופץ החדשות. באופניים אתה אומר אפשר לעשות. אופניים אפשר לעשות ככה, אתה לא זז, אבל ככה כל הזמן. כן, אפשר לייצר לפעמים עדיף שהחדשות יקפצו קצת, אז בסדר. יפה מאוד. טוב, תודה רבה לכם. אנחנו נלך לפרסומות, ואנחנו מיד חוזרים אליכם, ואל יעקב כהן, ואל ידו השבורה, ואל הסנדוויצ'ים המוזרים שהוא מכין. או לא? זהו. אוקיי.